אני מוחמד צורי מיפו, יליד עכו, גדלתי פה ביפו, באנו משנת 53 ליפו, עם אבא שלי זכרונו לברכה. ומי שהביא אותנו מפה, אחד הדייגים הוותיקים בנמל פה ביפו, שלא ידעו לעבוד בדייג בזמנו והוא לימד אותם. עד היום אני בדייג, ואחרי זה בא הבן שלי, הוא לקח את המקצוע ממני והמשיך. עכשיו הילדים שלו, הנכדים כאילו, גם הולכים להיות דייגים. עכשיו אני בינתיים לא יוצא לדייג, אני עובד כרשתן, סופר לבן שלי את הרשתות, תיקונים, דברים כאלה. הדם שלנו נבנה בים, ואי אפשר לה, כי אנחנו כמו דג, מוציאים אותו מהמים, מת. אותו דבר אנחנו. זה קודם כל, אני מבקש מראש העיר אפילו, שיבוא פעם לביקור לדייגים, יישב איתם, ישמע אותם. כי הרבה חסר לנו דברים פה בנמל, הרבה מזיקים לנו, הרבה מחמירים לנו את הדברים האלה. כי מקשים יותר מדי. אני זוכר בשנת 67-68 היו יהודים פה, המון יהודים שהיו גרים פה ביפו. והיינו חיים יפה, יפה מאוד. בחודש רמדאן היינו כל, אפילו יהודי, ערבי, מוסלמי, נוצרי, הולכים, אוכלים ביחד בערב. אבל לא רואים את זה אנחנו, לא רואים את זה.